שמע ולא כיווני בו בפסוק ראשון שהוא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד לא יצא ידי חובתו והשאר אם לא כיוון יצא אפילו היה קורא בתורה כדרכו ומגיע את הפרשיות האלו בעונת קריאה יצא והוא שכיוון ליבו בפסוק ראשון בתחילת מסכת בתחילת פרק שני של מסכת ברכות בדף י"ג כתוב הקורא היה קורא בתורה והגיע זמן למקרא אם כיוון ליבו, יצא, ואם לאו, לא יצא. כלומר, הגיע, היה קורא בתורה, והגיע לקרוא פרשיות האלה, שמע ישראל, והיה עם שמוע. והיה קורא כדרכו, לומד תורה. והגיע הזמן של קריאת שמע. אם כיוון ליבו, אז יצא ידי חובה. ואם לא כיוון ליבו, לא יצא ידי חובה. אומרת הגמרא, שמע אמינא, מצוות צריכות כוונה. אדם שעושה מצווה. אם הוא כיוון שהוא עושה מצווה, לשם מצווה הוא עושה. למה אתה קורא קריאת שמע? לשם מצווה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לקרוא קריאת שמע, לכן אני קורא. הוא מבין שהוא קורא לשם מצווה, מכוון כך, יצא ידי חובה. ואם לאו, לא יצא ידי חובה. ואם כן, זה קושייה לרבה. שרבה סובר במסכת ראש השנה בדף כ"ח, שמי שתקע לשיר יצא ידי חובה. אדם שלקח שופר בראש השנה, ועשה תקיעות, הוא כיוון לשיר. עשה את הקולות כמו שצריך, תקיעה, תרועה, תקיעה, אבל לא הייתה לו כוונה לשם מצווה, אלא לשיר, זה מה שהוא התכוון. אומר שם רבה שיצא ידי חובה. רבה מהאמוראים, וכאן זה משנה. אם כתוב במשנה, אם כיוון ליבו, כלומר שמצוות צריכות כוונה, מחיר רבה יכול לחלוק על המשנה, זה קושייה על רבה, איך אתה אומר שאדם תקע לשיר, יצא ידי חובה. הלוקה במשנה כתוב שמצוות צריכות כוונה, הוא חייב לתקוע ולכוון לשם מצווה. הוא לא יכול לכוון לשיר ולקיים מצווה באופן הזה. אומרת הגמרא גם פה שכתוב אם כיוון ליבו, מה הכוונה כיוון ליבו? כיוון ליבו לקרות, לא כיוון ליבו לצאת ידי חובת מצווה, לשם מצווה, אלא כיוון ליבו לקרוא. שואלת הגמרא לקרוא, הרי אתה אומר, היה קורא בתורה, מה הוא עושה? הוא לא קורא, הוא קורא. אומרת הגמרא בקורא להגיע. שתי שיטות מה זה קורא להגיע. ראשי, פרש, הוא אפילו לא מכוון ללמוד באותה שעה. הוא רק מגיע את הספרים, בודק, יש עבודה שמגיע של ספר תורה, אחרי שהסופר כתב אותו, הוא נותן אותו למגיע, שיבדוק, אין שם טעויות, אין שם איזה מילים חסרות, אין שם איזה טעות, אז הוא בודק, אין לו כוונה אפילו לקרוא בתורה באותה שעה, כיוון שהוא לא מכוון לקרות, אלא הוא רק רוצה להגיע, ירדה הדרגה שלו אפילו מדרגת קורא, ולכן לא יצא ידי חובה, אבל אם הוא מכוון ליבו לקרוא, אפילו שהוא לא מכוון לקרוא לשם מצווה, רק קורא בתורה. הוא עוסק בתורה וקורא, קורא את הפסוקים כלומד, לומד דברי תורה. יצא ידי חובת קריאת שמע, אם זה היה בעונתה של קריאת שמע, אף אפילו שלא כיוון ליבו לשם. זה תירוץ הגמרא לשיטת רבה. תוספות מפרשים קצת באופן אחר. מה זה קורא להגיע? קורא להגיע הוא אפילו לא קורא נכון. כי מה הם בודקים? חסרות ויתרות. אז למשל, כתוב שמה לתוטפות בלבבים, אז במקום לקרוא לתוטפות, הוא קורא לתטפת, כדי שהוא יבחין, פה בלבב. או יש מקום שכתוב מזוזות בלבב האחרונה, אז הוא קורא על מזוזת ביתך, הוא לא קורא מזוזות. הוא לא קורא נכון כפי שצריך לקרוא, אלא הוא קורא כפי שכתוב. וזאת משום שהוא רוצה להבחין, האם פה נכתב כהוגן, כפי שצריך להיות חסר, או נכתב יתר, במקום שצריך להחסיר, ולהפך, שאז צריך לתקן. יש מקומות שספר תורה יכול לתקן, במזוזות זה כבר מאוחר. זה שלא כסדרן, תפילין שלא כסדרן אי אפשר לתקן. אבל בספר תורה יכול לתקן, אז הוא יתקן את זה. יתקן מה שחסר או מה שיתר, ויצא את זה ידי חובה. אז אם כן, פה השאלה, האם קרה להגיע יצא ידי חובה או לא, ועל זה המשנה אמרה לא, לא יצא ידי חובה, קורא להגיע, הוא לא קורא נכון אפילו. אלא מה צריך לעשות? צריך לכוון ליבו לקרוא. מה הכוונה לקרוא? לקרוא נכון. תקרא לתוטפות, מזוזות, תקרא כמו שצריך לקרוא, לא כמו שכתוב. זה הפירוש עם כיוון ליבו. לא כיוון ליבו לצורך קיום המצווה, אלא נתן את ליבו לדבר לקרוא נכון. קריאת שמע, צריך לקרוא אותה נכון, דקדק באותיותיה. אז הוא קרא נכון, יצא ידי חובה. כזה הגמרא מתרצת על יבד המדע אמר שמצוות לא צריכות כוונה. אחר כך בעמוד ב' שם כתוב, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, עד כאן מצוות כוונה. דברי רבי מאיר. אמר רבה, הלכה כרבי מאיר. רבי מאיר פוסק שמצוות קריאת שמע, פסוק ראשון, אם כיוון ליבו,
זה פסוק עד כאן מצוות כוונה. אומר רבה, הלכה כמו רבי מאיר. שם בגמרא יש דעות אחרות. רבי נתן אומר, עד לבביך. שם כתוב, עד מאודיך, והיו הדברים, עד והיו. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבביך, בכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנחנו מצווך היום על לבביך. זה מצוות כוונה. יש בן דאמר, פרשה ראשונה, מצוות כוונה. כל הפרשה, עד כתבתם עמזות ביתך ובשעריך. אז כמה דעות יש בגמרא. אבל רבה פוסק הלכה כמן דאמר, שפסוק ראשון זה עיקר מצוות כוונה. והגמרא שם מביאה עדות, רבי יהודה הנשיא. מה הייתה קריאת שמע של רבי יהודה הנשיא? שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה קריאת שמע של רבי יהודה הנשיא. למה? רבי יהודה הנשיא היה יושב עם התלמידים שלו, מלמד אותם תורה. הוא לא היה מתחיל בישיבה אצלו, לא היה מתחיל בשעה 9, כמו שמתחילים הישיבות היום. אלא הישיבה של רבי היו מתחילים בשעה 3 בבוקר, בשעה 2, לפנות בוקר. אולי מי יודע, בחצות לילה היו קמים ועוסקים בתורה מחצות לילה ברציפות. ורבי היה יושב ומלמד אותם תורה, בלי הפסקה, מלמד אותם תורה. מגיע הזמן קריאת שמע, תלמידים מטרידים את רבי, קושיות, תירוצים, דורש להם את ההלכה. אין לו זמן לקרוא קריאת שמע. אז מה היה עושה? היה קורא פסוק אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, בזה היה מקיים את קריאת שמע. שם כתוב שאמר לו לוי לרבי חייא, אומר, אמר רבי חייא, אומר, אני לא ראיתי את רבי קורא קריאת שמע. אמר לו, ברפחתי, כד מעביר ידיה על עיני, היה קורא. ראית את רבי באמצע הדרשה פתאום עושה ככה? אתה יודע מה בשבוע הוא עשה ככה? שקורא קריאת שמע, זה הכל. חושבים, אולי הוא חושב תירוץ, אולי... לא, הוא עושה בשביל קורא קריאת שמע. להספיק לקרוא פסוק אחד של קריאת שמע. כי זה עיקר קריאת שמע של רבי יהודה הנשיא. שם המחלוקת אחר כך בין בר כפרה, תלמידו של רבי, לבין רבי שמעון, בלא של רבי יהודה. אם היה חוזר וגומרה אחר כך, אחרי שהתלמידים כבר קמו ועמדו, האם רבי יהודה הנשיא היה חוזר וקורא קריאת שמע כולה או לא? יש בו דאמר שהיה חוזר, יש בו דאמר שלא היה חוזר. אבל מכל מקום, בשעת, בזמנה, מה שהיה צריך לעשות, קורא קריאת שמע פסוק אחד. כי אנחנו רואים שזה עיקר מצוות קריאת שמע. הרמב״ם פוסק להלכה של העניין מצוות כוונה, הלכה כרבה, כמו שפסק כרבי מאיר, שבאמת עיקר הכוונה זה הפסוק הראשון. ומכיוון שעד כאן מצוות כוונה, אז ממלא מה שאמרנו בתחילת הסוגיה, שבקורא להגיע לא יצא ידי חובה, זה בפסוק ראשון. כי עיקר המצווה של הכוונה זה בפסוק ראשון. אז פסוק ראשון אם קורא להגיע לא יצא ידי חובה. אבל שאר הפרשיות אפילו קורא להגיע, יצא ידי חובה. והוא שכיוון בפסוק ראשון. שהעיקר קריאת שמע זה פסוק ראשון. אף על פי שכל הפרשיות כולם הם מצווה, אבל עיקר מצוות הכוונה, זה פסוק ראשון שהיא עול מלכות שמיים. בפסוק ראשון אדם מקבל עליו עול מלכות שמיים. לכן צריכים לכוון, כמו שהגמרא שמה אומרת, שמצווה להאריך באחד, שמאריך באחד יאריך בדלת. ככה אומרת הגמרא. איך אפשר להאריך בדלת? זה רק אם הוא יודע לעשות דלת עיראקית. אם הוא עיראקי, הוא יודע לעשות דלת. כמו שהאמריקאים עושים הוא יודע לעשות דלת כזאת. אז הוא או אמריקאי או עיראקי, אז הוא יכול להאריך בדלת. אבל אם הוא רוצה לעשות דלת רגילה, אז מה יעשה? אחד דדדדה, זה הוסיף בקריאת שמע מאותיות שלא צריך להוסיף. או אם יעשה אחד דה, אז הוא הוסיף ההגיה שמה שלא צריך להוסיף. לכן לא יוסיף שום תוספת על אחד. השם אלוקינו, השם אחד. מי שלא יכול, אין לו זה, יעשה אחד. אם הוא לא יכול לעשות אחד, לא יאריך בדלת, לא יעשה אחד דה, ויוסיף שם העברה שהיא מיותרת, כי הוא משנה את המשמעות, במקום שזה אחד, נהיה אחד דה. אחד דה. מה זה אחד דה? איזה מילה זאת? אז לכן, משבש את הקריאת שמה שלו, ודאי שהוא לא יצא ידי חובה, אלא צריך לומר אותו, נאמר נכון. מי מסוגל להאריך בדלת, יאריך בדלת, ואם לא יאריך בחטא. עכשיו הגמרא מסופר, היה אחד האריך הרבה בדלת. אמר לו, לא כל כך להאריך. אלא כיוון שהמלכת אותו למעלה ולמטה ובארבע רוחות העולם, יצאת ידי חובה. זה העיקר הכוונה. שאדם מקבל עליו עול מלכות שמיים. ומאמין שהקדוש ברוך הוא, אחד יחיד ומיוחד, שמושל בשמונה עולמות ובארבע רוחות העולם. למעלה ולמטה ובארבע רוחות העולם. זה העיקר הכוונה של קריאת שמע. וצריכים מי שיכול להוסיף לכוון בקריאת שמע, שתחילת הפסוק, השם אלוקינו. שזה מקביל לאנוכי השם אלוקיך. מצווה הדיברה הראשונה בעשרת הדיברות.
מאמין בקדוש ברוך הוא, שהשם הוא האלוקים. שמע ישראל, השם אלוקים, השם אחד. לא מספיק שמאמין שהקדוש ברוך הוא קיים, אלא גם מאמין שהוא אחד. אחד שאינו שני. אחד יחיד ומיוחד. אין שותף, אין עוד בורא, אין אחד, בורא אחד יש. זה האמונה, זה האמונה היהודית, זה אחד משלושה עשר העיקרים. להאמין שהקדוש ברוך הוא אחד. אז שהוא אומר את הדברים האלה, שמע ישראל, השם אלוקים, השם אחד, ומכוון בדברים האלה, ומקיים את המצווה כהלכתה. ואז מוסיף עוד קצת כוונה. ובאלף הוא מכוון שזה מסמל את העניין הזה שהקדוש ברוך הוא אחד. בחטא שהוא מושל בשמונה עולמות, שזה שבעה רקיעים מהעולם הזה. והדלת, ארבע רוחות העולם. כל זה מכוון בקריאת שמע, ויוצא א' שהוא אחד, אחד יחיד ומיוחד, זה א'. יש עוד כוונות רבות, לאט לאט אדם הולך ומוסיף, אבל אלה הכוונות הבסיסיות. א' מסמל שהוא אינסוף ברוך הוא. כן? אז אם כן, הכוונה הפשוטה לפחות, אדם צריך לפני שהוא מתחיל לקרוא קריאת שמע, לומר, הרי אני בא לקיים בדעתו, במחשבתו. הרי אני בא לקיים מצוות עשה של קריאת שמע. אם זה בבוקר, אז קריאת שמע של שחרית. ואם זה בערב, קריאת שמע של ערבית. כך אומר בדעתו, לרגע קטן, הרי אני בא לקיים מצוות עשה של קריאת שמע. שהרי דעת הרבה פוסקים שמצוות צריכות כוונה. ככה פשטות דברי השולחן ערוך, מצוות צריכות כוונה. אז אם הוא לא קיבל את הכוונה הפשוטה הזאת, הוא לא יצא ידי חובה. הוא קורא כל יום קריאת שמע, אבל אף פעם הוא לא כיוון לקרוא אותה לשם מצווה. לא יצא ידי חובה. אז לכן צריך לומר לפניכם בדעתו, כוונה פשוטה. הרי אני בא לקיים מצוות עשה של קריאת שמע. אחרי כן, להאמין בהשם יתברך, זה מצוות עשה מן התורה. את השם אנוכי השם אלוקיך, זה מצוות עשה. להאמין שהקדוש ברוך הוא אחד, זה גם כמצוות עשה. ועוד צריך להוסיף, הרי אנחנו צריכים לקבל עלינו יראת שמיים בכל יום. וקבלת עום מלכות שמיים, בלי יראת שמיים זה מלך. אם אדם לא ירא מן המלך, איזה מלכות, איזה מין מלכות זאת שאפשר להתחצף למלך, אפשר לדבר איתו ככה כמו חבר, זה מלך. צריך שיהיה מורה מלכות, צום תשים עליך מלך, שתהיה מתו עליך. אז לכן צריך לקבל על עצמו יראת שמיים. לכן, אחרי שסיים השם אלוקינו השם אחד, טוב שאדם יכוון שם באותו הזמן, הרי אני ירא ממנו. בגין דאיהו רב ושליט על הכלה, בגלל שהוא אדון ושולט על הכל. עיקרה ושורשה דחולה, העיקר והשורש של כל העולמות כולה, הכל. וחולה כמה כלה, הכל לפניו כלו, כלו היה. אם לא שהקדוש ברוך הוא המציא את העולם, כלום, הכל לפניו ככלום. זה הכוונה הפשוטה של יראת שמיים. הרי אני ירא ממנו, בגלל שהוא אדון ושולט על הכל. והכל לפניו ככלום. אם יכול לזכור את הכוונה הזאת, אחרי שאומר את הפסוק הראשון, שאומר, השם אלוקינו, השם אחד, אחר כן אומר ברוך שם כבוד מלכותו כמו שלמדנו, ואז אומר את הכוונה הזאת, הרי אני ירא ממנו, לא בפה, לא, אסור להפסיק באותה שעה, אלא רק במחשבה, הוא אומר, שמקבל על עצמו יראת שמיים. וטוב גם כן, לכוון בדלת של קריאת שמע, שהוא מוכן למסור את עצמו על ארבע מיטות בדין, בשם קדושת שמו. זה מצוות קידוש השם. כל יהודי ויהודי מצווה למסור נפש על קידוש השם. זה מצוות עשה בתורה. שעל זה אמר רבי עקיבא, כל ימי הייתי מתאווה, מתי יגיע המקרא הזה לידי והקיימנו, בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. אז טוב שם כשאדם מכוון את הכוונה הזאת, אם יכול, אם מסוגל, להוסיף עוד כוונה אחת קטנה, ולומר, הרי אני מוכן למסור את עצמי על ארבעה מיטות בדין של קדושת שמו יתברך. וטוב גם כן, שאדם מכוון לפחות בשם שמיים שהוא מזכיר בקריאת שמע, הרי זה הלכה פסוקה בשולחן ערוך, אנחנו אומרים טוב שיכוון, אבל זה הלכה בשולחן ערוך. שכל פעם שאדם מזכיר שם שמיים, מה צריך לכוון? באדנות צריך לכוון שהוא אדון הכל. בהוויה צריך לכוון שהיה הווה ויהיה. וטוב להוסיף גם שהוא מהווה הכל לכל ההוויות, שאין שום הוויה לזולתו. אז כשאדם אומר שמע ישראל, השם, מה צריך לכוון שמזכיר השם? אדון הכל היה הווה ויהיה. מהווה הכל שאין שום הוויה לזולתו. אלוקינו, מה צריך לכוון באלוקינו? האלוקים שלנו שקיבלנו מחותו, שהוא תקיף בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. ואז עוד הפעם השם, פעם נוספת, אדון הכל היה הווה ויהיה. אחד, אחד יחיד ומיוחד, משה בשמונה עולמות ובעל הרוחות העולם. הרי אני מוכן לעשות את עצמי על הבא מיתות בדין. הרי אני מקבל עליי על אותו ויראתו, והרי אני מוכן ומשעבד הקשבוכו מחשבתי, מחשבותיי, דיבוריי ומעשיי. זה קבלת עול מלכות שמיים. שאדם מכוון, כוונות פשוטות, לא מסובכות.
זה לא מסובך. זה רק, צריך תכתוב לך את זה פעם אחת, ותרגל את זה פעמיים שלוש, ואז תראה שזה הולך מהר מאוד. בסידורים, יש לך כבר חלק מהכוונות כתובות לך. לפני הקריאה אתה אומר, הרי לי מקבל, הרי לי בא לקיים מצוות עשה של קריאת שמע. אתה מתחיל לקרוא, ואז אומר, מכוון את הכוונות הללו. סיימת את הפסוק הראשון, וברוך שם כבוד, אז אתה מוסיף יראת שמיים, ומוסיף קדושת השם, ויש תעבודות, שאדם ממליך את הקדוש ברוך הוא. הרי לי ממליך את הקדוש ברוך הוא, כן, ממליך אותו. בשמיים, בארץ, וברוחות העולם. חוץ מעל עצמו. על עצמו הוא שכח להמליך אותו. אז זו המלאכה שלמה, זה נקרא שהוא קיבל אהבה ומלאכות שמיים שלמה. נכון, ממליך אותו בשמיים ובארץ, אבל בעיקר על עצמו, תקבל את הקדוש ברוך הוא עליך למלך. כן, אתה יודע, על הארץ, כן, אבל... לא עליי. אדם משאיר את עצמו מחוץ לתמונה, אז הוא לא קיים את המצווה הזאת כהלכתה. אז לכן, שהוא מקבל את מלכות השם, ממליך אותו בשמיים ובארץ, לכו עליי, גם כן. הגופי רוחי ונשמתי, מלכות גמורה או שלמה. כמו שאתה אומר בקריאת שמע של השעה למיטה. אז זהו, ככל שאדם ייקח כוונה קטנה, יתרגל אותה. יוסיף עליה עוד כוונה ויתרגל אותה. ואז הולך ומסיף בעבודת השם, וככה יזכה לכוון כראוי, לקיים את המצווה הזאת, כהלכתה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך השם אומר, הצעה כל שבחו לזכות ישראל.